ויעקב משה וילך אל דתן ואבירם. דתן ואבירם היו רוצחים. רוצחים. והיה משה שני עברים ניצים. מי היו דתן ואבירם? רצו לרצוח אחד השני. משה רבנו הפריע להם לרצוח. למה אתה קרעך? ומשה רבנו קם הולך אליהם. אומרים אבותינו מכאן שאין מחזיקים במחלוקת. אפילו אם רוצה חולק עליך, תחזיק, לך תתפייס איתו. לך תתפייס איתו. אתה חייב ללכת. התורה הקדושה לימדה אותנו איך אדם צריך להתנהג כשהוא נרדף. יש הלכות איך אדם צריך להתנהג גם כשהוא נרדף, גם כשהוא נעשק. בוקר ויודע השם את אשר לו, אומר רש"י. למה בוקר? עת שכרותו לנו. אני שיכור קצת. משה רבנו אומר להם, אולי אתם צודקים, בוא נחכה לבוקר. אני קצת שיכור. עת שכרותו לנו. שתיתי קצת בירה. אולי יש משהו מה שאתם אומרים, בוא נחכה. הוא אומר, השום מבקש להתחותם, שם יחזרו בהם. אולי יבינו לבד הטעות שלהם. משה רבנו. יש כללים, הלכות גם, איך מתנהג האדם נרדף. רבנו החפץ חיים, מספר הבן שלו. באחד מנסיעותיו של אבי למכור את ספריו, ירד מורבי החפץ חיים לרגע מהעגלה. והעגלון ברח מהמקום והשאירו באמצע הדרך. נהג מונית ברח לך באמצע כביש 6. קח את האוטובוס הסעות לטבריה, כל הקהילה, כל הבית כנסת, הוריד אתכם בצומת הבקעה לקנות ארטיק, ברח. מה עכשיו? איזה רשע, איזה גנב. מההתחלה ראיתי שהוא לא אדם כשיר. ומור אבי החפץ חיים עשה דרכו לעיר רגלית. ובהגיעו לעיר שעה למקום מגורי עגלון. ושילם לו שכר הנסיעה. קודם כל נשלם לו. הוא נסע חצי דרך, צריך לשלם לו. ההלכה אומרת, פועל יכול לחזור באמצע היום. הוא מיד שכר עגלה אחרת ועזב את העיר. שאלתי אותו, מפני מה אתה עוזב את העיר? כי אם ישאה בעיר בעניין ספריו ויוודע הדבר לעגלון, יצטער מאוד על מעשהו. מהעגלון יגלה מזה חפץ חיים, מאוד יצטער. ולכן מיהר להסתלק מן העיר כדי למנוע צער מאותו עגלון. מיהר להסתלק מתוך העיר. אבל הוא גנב אותך. הוא רימה אותך. הוא עונה אותך, זרק אותך באמצע הדרך. כן, שחי אמונה. הכל זה השם, מהו השם? שיש לי עוונות, הוא השם שיש לי עוונות. מהו השם שיש לי עוונות? מהו השם? איך מתנהגים כשגונבים אותך? גם לזה יש הלכות. איך מתנהגים שקמים עליך מרעים? ופעם עשה רבי את ספריו לדרשן גדול, וביקשו לעורר את הרבים שלמדו בספריו ויקנו אותם. ושילם לו עבור פעילותו שכר מלא. ובבדיקות של חשבונו נמצא שהדרשן נשאר חייב סכום כסף גדול לאבי. וכשהערתי לו על כך, אומר הבן של החפץ חיים, דחה אותי בתירוצים כאילו לא מכר את הספרים. מה שהיה שקר גמור.
ולאחר מכן החל אותו רב לגנות את החפץ חיים ואת ספריו בדרשותיו, בטענה שנוכח לדעת שאין אמת בספרים. עשה עבודה בדיוק הפוכה מה שביקש ממנו חפץ חיים. מה היית אומר אדם כזה? אוכל, רמאי, דנה. וכעבור שנה הגיעה אשתו של הדרשן לרדין לבקש רחמים על בעלה כי חלה בפלצות הלשון. מחלה. החפץ חיים, למרות מצבו הכללי הדחוק, נתן לה סכום כסף לצורכי רפואתו ומחלה על החוב. הכי כסף לרפואה. זה אמונה. שאדם חי אמונה, מהו השם שככה? מהו השם שיש לי עוונות, שאני צריך לסבול? לכן אומר רבי אליעזר פאפו, ובפרט בענייני ממון צריך שלא יהיה הכסף נחשב בעיניו מאומה. במקום דייקה חשש לחילול השם, מריבה, קטטה, שהכסף לא חשוב בעיניך כלום. וישליך כספו וזהבו שמוטב שימות ברעב ולא יהיה רשע לפני המקום. ארבעה נקראו רשעים, אחד מהם בעלי מחלוקת. אדם שרב עם חברו זה נקרא רשע. סור עונה מעל אוהלי אנשים הרשעים האלה. לכן אדם צריך לדעת, אני על כסף לא רב. אתה לא רוצה לשלם, אל תשלם. אתה לא רוצה להודות בתאונה, אל תודה. האדם צריך לדעת, יראי שמיים לא רב על כסף. ואומר רבנו החפץ חיים, ואם מידתו להתנהג עם אנשים שלא לוותר להם ולא לרחם עליהם, הוא מגביר בזה למעלה את מידת הדין על עצמו. זה מידה שאדם מודד, מודדים לו. אתה לא מוכן לוותר על מה שהוא חייב לך? אני לא מוכן לוותר לך, אומר ש... לא יכול לוותר לך. חייב להעניש אותך. וזה כוונת מאמרם, לא חרבה ירושלים אלא שהעמידו דבריהם על דין תורה. לפי הדין אתה חייב, אתה תשלם. בסדר, על הבית שלך יחרב. הבית שלך יחרב. למה אתה הולך על פי הדין? לכאורה אליהם כמה עוונות, כמו שמפרש הכתוב, אלא לפי זה נייחה. ואם היו מבטרים, היה הקדוש ברוך הוא מוכל להם גם כן. אבל העמידו דבריהם שלא לוותר כלום לחבריהם. אכן דקדק הקדוש ברוך הוא גם כן אחרי. אכן צריך לדעת, יהודי ירא שמיים לא רב על כסף. על כלום אסור לריב, בטח לא על כסף.
רבותינו אמרו, מחלוקת אחת דוחה מהפרנסות. מחלוקת אחת דוחה מהפרנסות. אחד בא לי, אומר לי, הרב, קניתי אוזניות בחנות. אוזניות. פתחתי אותם בחנות לידו, שמתי בנגן. לא עובדות. 800 שקל. אוזניות יקרות הוא כאן. לא עובדות. אומר לבעל המכולת, בעל המכונות, לא עובד. מתן לי אני אסדרך, לא עובד. טוב, תחזיר לי את הכסף, תן לי מוצר אחר. לא. אבל יש חוק, 8 ימים אפשר להחליף. גם לא עובד. אני אשלח את זה לתיקון. לא, מה תיקון? עכשיו קניתי. אמר, סטרילי, מוצר סטרילי לא מחליפים. תהייתי כסה עובד, בקש עבדך תהייתי. תהייתי כסה עובד, בקש תהייתי. ריבונו של עולם, אני כל כך רוצה אותך, לא רוצה עוד שום דבר. לא רוצה עוד שום דבר. תגיד לי, אתה בסדר? מה סטרי לי? עכשיו פתחתי את זה. לא, שמת את זה באוזניים, לא מחליפים את זה. אבל שילמתי לך 800 שקל. תעזר לי את הכסף, קח את המוצר, לא רוצה. אה? מה עושים עכשיו? אומר רבי אליעזר פפו, בפרט בני ממון צריך שלא יהיה כסף נחשב בעיניו מאומה. במקום דייקה למחש לחילול השם. כך וזה. שלח לי תיקון. כשיהיה מתוקן תקרא לי. מחלוקת אחת דוחה מהפרנסות. תריב איתו על 800 שקל האלה. תקבל אותם בסוף נגיד. הפסדת 8,000 שקל. תכפיל את זה ב-100. 80,000 שקל. מה רבת עליו, תכפיל אותו ב-100, אתה מפסיד. 80,000 שקל הפסדת. על מה שרבת בממון, מחלוקת. רבי נחמן אומר, ויריב בין רועי מקנה אברהם ובין רועי מקנה לוד, וכנעני, כשיש ריב, מה נהיה? כנעני, כנעני. פה יהיה עניות. לא רבים על כסף. ככה השם רצה שאני אפסיד 800 שקל. ואם ימצא בישראל מידת השלום ולא יהיה מחלוקת, אין בהם שום דלטוריה, גם למעלה אין השטן יכול לקטרג עליך. אתה לא תריב המוכר, השטן לא יכול להגיד עליך, תראה השם הוא כמוך לתפילה, תראה השם הוא הסתכל על אישה ברחוב, הוא לא יכול להגיד את זה עליך. אין לו רשות להגיד את זה עליך. אין לו השטן רשות להגיד עליך, תראה הוא רב עם אשתו, הוא צעק עליה, אין לו רשות. ואין הסתר יכול לקטרג אפילו על העוון החמור מכל שהוא עבודה זרה. אפילו אתה הולך לכנסייה כל יום, בר מנן, משתחווה לפסל, ואתה חי בשלום עם המוכר הזה שמכר לך אוזניות, לא רוצה להחליף, עם ההוא בתאונה שלא רוצה להודות. שבוע מישהו נכנס בי באוטו, צומת בר אילן. עצרת אותו,
אתה לא קרה כלום, אתה בסדר, כן. דעתי, אמר לי, רגע, הרב, אני אומר לי, סליחה, רגע, אני מוריד את האוטו פה למטה, אני אעמוד אביא לך פרטים, ברח. אמר לי מישהו, אני אפתח את המצלמות של העירייה, אני אראה מי הוא. הוא לא רוצה לשלם, די, עזוב אותו. המצלמות של העירייה, על מקום אני אראה אותו. עובד בעירייה. הוא לא רוצה לשלם, הוא ברח. עזוב אותו, השם רצה שאני אפסיד כסף. אל תאמן, איך לריב איתו? אומר רבנו חפץ חיים, אפילו תלך לכנסייה. תעבוד עבודה זרה ושלום ביניהם. אומר ראשון החפץ חיים הוא כזה. חבור עצבים פנלו, והכוונה, תשמעו את השון של החפץ חיים, שהטביע הקדוש ברוך הוא בשטן טבע, שבאופן זה לא יכול לגוע בהם כלל. שטן הוא מכונה, הוא רובוט של אלוהים. כשהוא רואה בן האדם לא רב, לא מתקוטט, הוא מנוטרל. הוא לא יכול לעשות לך כלום על שום עוון. לא רב, לא מתקוטט. ולמה קרה לי התאונה? בצהריים רבתי מישהו בעירייה על התלמוד תורה. רבתי איתו בעירייה, שכחתי את השם לכמה דקות, בתאונה. הכי פשוט שבעולם. הוא לא רוצה לשלם, לך לשלום. אל תשלם. אם הייתי רב איתו גם, מה, אתה מתבייש, אתה דתי, אתה גנב, אתה בורח. אתה... מצאתי אותך במצלמות, הנה. השם אומר, אתה תחיה בשלום, אני מנטרל את השטן. נטרל אותו. אבל למה לריב עם הכל השם עושה? ככה שוכחים. גם מאחורי הדבר עם הקש עם אני עומד, אני עומד, אני עומד לי, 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 גם מאחורי ואפילו בהסתרה שבתוך ההסתרה בוודאי גם שם נמצא השם יתברך ואפילו בהסתרה טטטם טם בוודאי גם שם נמצא השם ברר אליי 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 גם מאחורי הדברים הקשים העוברים על אוי אני עומד אני עומד גם מאחורי הדברים אני עומד, אני עומד. וכן אמרו חז"ל, דורו של אחיו היו עובדי עבודה זרה. כולם לא הולכים לבור חוב. הולכים לכנסיית המולד, כולם. כל ערב, לעשות מיסה. כולם עובדי עבודה זרה. איך כתוב? דורו של אחיו כולם עובדי עבוד. לא היה תל וגבעה בארץ ישראל שאחיו לא שם עליה עבודה זרה.
לא היה פינה אחת, איך אומרים, שטח ירוק שהוא לא עשה אותו כנסייה. שטח חום. כולם היו הולכים לכנסיות, לכישופים, לשדים. והיו יורדים למלחמות ונוצחים. רק היה בא איזה ערבי אחד, מקסחים, הורגים אותו על המקום. לא מצליח לראות כדור אחד, 100 כדורים פוגעים בו. ואילו בדורו של דוד, כולם עוסקים בתורה. דורו של דוד, כולם דורשים את התורה, ממתת פנים תמה, ממתת פנים טהור. כולם יודעים את כל התורה. ילדים. הולכים למלחמה ונופלים. בר מינן, חוזרים בארונות קבורה, הם חוזרים. איך יכול להיות? נדורו של עבוד אחאב, לא היה דלתוריה ביניהם. לא היה טענות אחד על השני. זה גנב אותי, זה רימה אותי, זה שיקר אותי, זה לא קיים, הבטיח לא קיים. אין, את הכל השם. ולכן אומר החפץ חיים, כמו שהאדם כובש את עצמו ובולם פיו מלדבר דברי גנות על חברו. הוא אמר שום מילה רעה, גנב, רמאי זה. ולעורי מדינים עליו. הוא אמר שום מילה רעה, הוא אומר עליו. כמו כן, למעלה אין המקטרג יכול לפתוח פיו עליו בקטגוריה. הטביע השם טבע בשטן. הוא רואה שלום, הוא לא יכול לעשות לך כלום. לא כי הוא רוצה והוא לא יכול. הוא מנוטרל, הוא לא יכול. הוא רואה אותך עם שלום, ואיתו אין לי עסק. תראו איזה פשוט, אה? תגידו אתם, איזה פשוט זה? איזה פשוט זה? הוא אמר לי, לא יחזיר לי את האוזניות. עכשיו קניתי אותם. 800 שקל, זאת אומרת, אוזניות יקרות זה? משהו מיוחד, הוא אמר לי. בלוטוס, בלוטוס. לידו פתחתי את זה. לא יצאתי מהחנות, קניון. אמרתי לו, לא עובד. אמר לי, תן רגע. אמר לי, נכון, לא עובד, נשלח לתיקון. מה תיקון? תן לי מוצר אחר. לא, זה סטרילי, לא מחליפים. מה, לא, מה זה סטרילי? מה זה לבנים, גרביים? מה זה סטרילי? תן לי. מה הייתי צריך לעשות הרב? תודה רבה לך, אדוני, שלח לי תיקון. איזה טוב השם, איזה טוב השם, איזה טוב, איזה טוב. היי, כמה טוב השם, כמה טוב השם, כמה טוב, כמה טוב. טוב השם, תודה רבה לך, שם יתברך, שגנבו לי את האוזניות. תודה רבה לך, שם יתברך, שרימו אותי באוזניות. הכי פשוט שבעולם. לא רב, לא מתקוטץ. ואומר רבי אליעזר פאפו, ואם יסכים בדעתו שלמידה זו של מעביר על מידותיו צריך להוציא מעות בכל שנה כמו על שאר מצוות. אתה הולך קונה אתרוג, משלם כסף. קונה ציצית, משלם כסף. משלם. קונה תפילין, משלם כסף. משלם. קונה מזוזה, משלם כסף. משלם. קונה עלייה לתורה, משלם כסף. משלם.
גם על המצווה הכי גדולה בתורה, זה נקרא מעביר על מידותיו. אינו משיב רע למי שגמע למורה. צריך לשלם על זה כסף, על המצווה הזאת. 800 שקל. מחפץ חיים תכלית בדעתך, צריך לשלם על זה כסף. נגמר. מועל שער המצווה, זה המצווה הכי גדולה בתורה. כי על זה נאמר, מעבירים לו כל פשעיו. לא כתוב אדם מניח ציצית, יחפו לו את הפשעים שלו. לא כתוב. זה מעביר על מידותיו. זה מעביר על מידותיו. לא הולך תובע אותו למה גנב אותו. לא, גנבת, גנבת לבריאותיך. לבריאות ילך. ממילא לא יקפיד כלל. הגע בעצמך, מצווה ציצית היה בזבננו תחלת. אנשים יש תחלת, מצאו את התחלת. צריך לשלם על התחלת הזאת $1,000 בשביל ציצית. לא היית שם $1,000? ברור שכן, מה, תחלת. אז מה אתה עושה מהתורה, מה? לכן יתנהג במידה זו ויעביר על מידותיו וינצל מפשעים החמורים. מעביר לו כל פשעיו. כל פשעיו. כל מעבירים לך. למה אמונה? מה, למה אתה לא מחזיר לו? זה אמונה, זה השם הזה. הכל זה השם. ואף אם חברו יקנו, אומר הפל יועץ. בא ערבי בשעה שכם, אתה חסטירי, ישבת בתחנה. קורא לכם פל יועץ, מה נראה? ולא יאמר כאשר עשה לי, עשה לו. נתן לי סתירה, נתן לו שתיים. בישיב החורפי דבר, או נקלל אותו. כי העבירה היא בידו, הוא מאבד טובה הרבה. אתה תפסיד הרבה טובות מהשם. קיבלת סתירה, תוריד את הראש, תגיד תודה לשם, זהו. לכן יישב בדד וידום שבשקט, כי נטל עליו, נוטל שכר הרבה. אתה לוקח פה קופה גדולה. ולא זה שידום, אלא לא יקפיד כלל מחמת היותו נבזה בעיניו ונפשו כעפר יהיה. לא יקפיד עליו בכלל, איך הוא בא נוטל סתירה? אני כזה זיפת, אני מגיע לי טיל בפרצוף, מגיע לי לא סתירה, מגיע לי פצצה, מגיע לי. אני לא אתם מבינים מה כתוב פה? אשרי מי שיגיע למידה זו, אומר פל יועץ, אין מידה טובה ממנה. אין משהו יותר טוב מזה. איזה גאון. זה נותן צדקות. הוא לא כמו זה. זה בונה ישיבות. הוא לא כמו זה שלא מקפיד על זה שעליב אותו, זה שנתן לו סתירה. אתם מבינים רבותיי מה כתוב פה?
ויעמיק במחשבות טהורות, ויאמין באמונה שלמה. שאין אדם נוגע במה שמוכן לחברו. ואפילו יהיה הוא יחידי בעולם, לא ירוויח יותר ממה שנגזר עליו. אתה לבד מוכר פיצה בכל העולם. אין מוכר פיצה בעולם, רק אתה. כולם סגרו את החנויות של הפיצה. הפיצה היחידה בעולם, אתה. לירה יותר ממה שגזרו לך בראש שנה לא תרוויח. איך יכול להיות? מה יש לך? כל העולם מזמין לי פיצה. איך הרבה כסף, אבל לא יהיה לך. המחסנים איך הרבה כסף, אתה תהניח כמה שגזרו לך. איך ניסו לך מידת קמצנות בלב, הכל יהיה סגור במחסנים הכסף. אתה לא יכול להיות ממנו. מה גזרתי עליך, זה מה שאתה תרוויח, תהני. על מה אתה רב? מה אתה מתקוטט? ואפילו אם יתווספו סוחרים כמותו לאלפים ולרבבות, לא יחסר לו ממה שקצוב לו. יש חנות תכשיטים, פתחו 10 חנות תכשיטים לידך. 10. איך אמר לי אחד הרב, עזבתי את המוני, אתה לא למה? אתה בא שיעורי תורה, אין לך עבודה קבועה. ולא, עכשיו עושים הרכבת. לא, כבר אין עבודה, רכבת לעיר תל אביב. אתה חושב שהרכבת תיקח לך את העבודה? יהיו 1,000 רכבות. מה נגזר לך, אתה תקבל. ויתרצה במה שהוא רצון הבורא יתברך, השם יתברך תמים פעולו. נדעו לכם רבותיי, הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, האיש אשר יבחר בו מטה הוא יברח. יודעים מה אני בוחר? אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה, קח מאיתם מטה מטה, מטה מטה, תן לי מטה. אומר הבעל שם טוב הקדוש, מה זה המטה הזה? אומר רבנו הבעל שם טוב הקדוש, במי השם בוחר? אשר תרמוז התורה הקדושה שהיא נצחית, שלא יטמאו זרע ישראל, שבכל דור בוחר לו השם איש אחד מישראל, אגם שיש כמה קדושים וטהורים גדולים, חכמים ונבונים יותר ממנו. אתה יודע מה, יש אנשים מוצלחים, צדיקים יותר ממנו, רבה. חכמים יותר ממנו, מדקדקים בהלכה יותר ממנו, יודעים תורה יותר ממנו, השם בחר בו. אלא הכלל שהקדוש ברוך הוא אומר, אני אשכון את דקה ושפל רוח. מישהו שפל רוח יותר, עליו השכינה תשרה יותר. מטה מטה, מי שמוץ למטה למטה, מטה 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 מטה. איך יודעים אדם הוא שפל ומחובת לבבות? בעת חוזק עשו על מי שמבזה אותו, בין במאמר בין במעשה. ירצה בגזרת הבורא ויצדיק את דינו. זה יורה על כניעתו ושפלותו לאלוהים. בעת חוזק עשו. נראה אותך במקולת, לא אומר לך שלום. לבדת לו כסף, עזרת לו בחיים. עושה פרצוף, לא רוצה להגיד לך שלום, מסתובב. הפגוע עכשיו. למה הוא לא אומר שלום? מה יש לו המתנשא הזה? מה עשיתי לו? בעת חוזק העשו על מי שמבזה אותו. בין במאמר, בין במעשה. ירצה בגזירת הבורא ויצדיק את דינו.
הלאה, השם, איך אתה צודק שהוא לא אומר לי רשע כמוני שלום. אין שלום, אמר השם לרשעים. אני רשע. איך הוא יגיד לרשע כמוני שלום? בעת חוזק עשו על מי שמבזה אותו, בין במאמר ובין במעשה. ירצה בגזירת הבורא ויצדיק את דינו, צודק. לא בא לבר מצווה שלך. ויזכה. אתה תמיד היית באירועים שלו, לא בא. הוא צודק, איך הוא יבוא לטמא כמוני? מה יהיה? ירצה בגזירת הבורא ויצדיק את דינו. זה יורה על בירור כניעתו ושפלותו לאלוהים. אז אומר הבעל שם טוב הקדוש, וכל מי שבא יותר בשער העין, הוא יותר מרכבה לשכינה, הוא יותר גדול בדורו. אני בוחר שפלים, אומר השם. בוחר בשם ליבו נבשות ומללים יושיע וישלים וינסה מביונו אדוני כערוך לך גם בוקר תשמע קולי בחס. ויתם הגדולה, למה נבחר אהרון קדוש השם יותר מכולם להקריב קורבנות? על כן ציווה להם השם, כי כל מי שיתה את ליבו למטה מטה, קח מאיתם מטה מטה, מי שיתה את ליבו מטה מטה, ישבור אותו לאלף שברים ויהיה יותר עין ושפל, אז יהיה נבחר להיות ראש וכהן. בזה אני בוחר, אומר השם. ממי בוחר הקדוש ברוך הוא? מעלה אותו, מצליח אותו. מי שמסתכל על לובשר, על הלובש שלא מחזיר לו כסף, הוא לא עונה לו גם לטלפונים. ואת חוזק עשו על מי שמבזה אותו, בין במאמר, בין במעשה. וירצה בגזרת האלוהים ויצדיק את דינו. איך זה צודק שלא מחזיר את הכסף השם? כמה גנבתי אני, כמה אני גנבתי מאנשים השם. זה יורה על בירור כניעתו ושפלותו לאלוהים. וזהו שכתוב, מטה, קח מאיתם מטה מטה לבית אבותם. פירוש, מישהו מטה עצמו יותר למטה, זה האיש אשר יבחר בו. פירוש, כל מי שיותר שפל רוח ומטה עד לעין, זה יהיה ראש הדור. על כן כתיב, כל איש אשר יבחר בו. מה זה יבחר? לעתיד. לא איש אשר בחרתי בו. מי אני בוחר, אומר השם? מי שמטה עצמו מטה מטה. אמר לי יהודי אחד הרב, אשתי היה לה 3,000 שקל באוטו,
השאיר את האוטו הפתוח בלילה, שכח לנעול אותו בחניה, בא בבוקר, אין 3,000 שקל. בא לבית עצובה, ערב שבת יום שישי. הלכתי, עשתי גמחים, בלי שתדע, ביתי לעשות את האפשר, הנה, שלא תהיה עצובה בשבת. הנה 3,000 שקל. אמר לי, אתה גנבת אותה. אומר לי, אשתי אל קפונה, הרב, כך הוא אומר לי. אני יכול לחיות איתה? תהייתי כזה עובד, בקש עבדך, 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 ריבונו של עולם, אני כל כך אחר מלבדך. אמרתי לו, איזה עסקה אתה הולך לעשות? יש לי איזה, אני הולך לקנות איזה דירה עכשיו. אמרתי לו, זהו, השם רוצה להרים אותך, השם רוצה אותך, אתה מוריד את עצמך מול הטענות שלה. צודקת אשתי, נראה לי אני הגנב, נראה לי אני הגנב, צודקת. השם אומר, אני משפיל עצמו, אשפל עצמך, אני ארים אותך עד השמיים, אני ארים אותך. אני אתן לך דירה שבחצי שנה היא תכפיל את המחיר שלה. מה שאנשים עובדים 30 שנה להביא את הכסף, אתה בעסקה אחת תעשה. איש אשר מתהו יבחר, יפרח, בוא יבחר. מה זה מתה אומר הרבינו בעל שם טוב? מתה עצמו מטה מטה. הוא אומר לו גנב, הוא לא אתה צודק? אתה לא מתבייש? אני הלכתי הבאתי לך כסף, את אומרת לי גנב? צודקת, אני גנב. מי שמבזה אותו, בחוזק העסוק, גם כועס עכשיו. בעת חוזק העסוק, למי שמבזה אותו בין במאמר, בין במעשה. וירצה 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 ירצה בגזרת הבורא ויצדיק את דינו. אם אשתך היית אומרת לך ככה, אתה גנב, מה היית אומר לה? לא מתביישת? מוציאה שם רע, זאת מה כתוב? מוציא שם רע, לוקה בצרעת. זה תגיד לעצמך, לא ל... זה השם בוחר בו. אתה תראה בן אדם מצליח בחיים, בדרך כלל הוא רואה את עצמו יותר. על מה זה הצלחה בחיים? זה לא שיש לו כסף, יש הרבה גנבים שלהם כסף. שמח, מרוצה, חי, כולו אורות, לא רדום כזה, מסכן כזה. חי, הצלחה זה חיים, זה שמחה. יוסף איש מצליח, כפות, יאללה, בוא נלך, בוא אתה רואה אדם מצליח, למה? הוא מוריד את עצמו יותר בחיים. אתה רואה אדם רדום, ככה, עזב, אין לי חשק, עזב, לא, אין לי כוח, עזב. מחר, מחר, מחר. כשאתה אומרת לו, בוא נלך קצת טייל, מחר, מחר, מחר. מה מחר, מחר? קח אותה קצת מסכנה, מה? כלב מוצאים לטיול, אותה לא תוציא. קח, תעשה את הסיבוב רגע, ממש. יאללה, בואי, קח. למה הוא מוריד את עצמו יותר? ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. רבי חנינא בן עקשיא אומר, צדק הקדוש ברוך הוא זכה את כל המצוות שנאמר, ולזמן צדקו